הכל מתוק, בכל שיר חייב לומר $1,000,000. פשוט מתוק, חמוץ מתוק, נשבר הזין, עזבו שטויות. כל הפקה מצליחה מתחילה ונגמרת בפוסט ממוסחר. הכל כאן אותו הדבר, הכל כאן אותו הדבר. אנחנו כמו ילדים רודפים אחרי גלים בחול, מסתבכים, מתנצלים, מתנשפים, ואם זה לא קורה לא הולך, החלום הגדול להצליח מתלכלך, אז קמים וזורקים את הדברים, מתעצלים להמשיך. Hello, my name is Patty Johnson. I came from the US, you know the US. And I came here because I heard your music. Dear, so sweet. אז אמרתי לה, הולכים להקליט עכשיו? והיא אמרה, No, no, you need to sign here and here and here. ואני רק רציתי לשיר. מה זה כל הכאב ראש הזה, תגידי? And she's like, What do you mean? שמעתי מין? כן, כן, את זה צריכה להזמין, דווקא יש לי זמין. What? She said that. I think you should go home right now and we'll get back to you. לא צחקה, מחקה את השם שלי, ועכשיו אני כלום, זה נורא. לא מחקה את השם שלי, לא היה לי סיכוי קטן, עכשיו נזרק לפח בגלל בדיחה. שלח, שלח לי מלאך, שלח לי מלאך, אי אפשר לנצח בלי מלאך. בלי שייך אב, בלי שייך אב לי, בלי שייך אב לי. שלח לי מלאך, שלח לי מלאך, שלח, שלח עוד אחד, נו רבק יא רבי נו. שלח לי מלאך שלא יכאב, שלח, שלח, אח, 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 אח. אז אשלח אליי המלאך. אמנם לא זה שהתכוונתי, אבל זכיתי, אין מה להגיד, אין מה להגיד. 27 זה גיל מצוין למות בו, 27 זה גיל מצוין למות בו. היה לי איזה מכתב בכיס, כן, כולם הלחינו אותו. מה אני אגיד לכם? מכתב בכיס, סתם מהראש, רשימת מכולת או משהו, אבל כולם הכינו אותו. תאמינו לי, רוקדים על גביית המת. זהו.